ישיבה. אם נוח לכם לשבת בצורה כזאת, אז תרגישו חופשי. אם נוח לכם לשבת בצורה אחרת, תרגישו חופשי לשבת בצורה אחרת, מה שמרגיש לכם נוח. ואנחנו נתחיל את התרגול היום עם כמה נשימות. תרשו לעצמכם להירגע, להרפות מכל מה שקורה סביבכם, מה שקרה למשך היום, מה שיקרה בהמשך היום, ולהתמסר לרגע הנוכחי, אל הרגע הזה של עכשיו, כאן ועכשיו. קחו נשימה עמוקה פנימה דרך האף, והחוצה דרך הפה. ושוב שאיפה פנימה דרך האף, ונשיפה דרך הפה. שאיפה אל האף, נשיפה החוצה דרך הפה. ולאט לאט נפתח את העיניים, נניח את הידיים בצידי הגוף, נשלח את הכתפיים לאחור, נתחיל לגלגל אותם אחורה, או לסובב אותם אחורה, וקדימה. יפה. ומכאן נשלח את הידיים כלפי מעלה, וחזרה על מרכז החזה. נסתובב לכיוון תחילת המזרון, ונחזור חזרה לישיבה על הברכיים. ונשלח את הידיים שוב כלפי מעלה. נשלב את האצבעות יחד ונפתח את כפות הידיים כלפי מעלה לכיוון התקרה. נסו לשמור את עמוד השדרה שלכם במצב נורמלי שלו, כן? אז לא יותר מדי להעמיק את הקשת ולא להישען לאחור, אלא פשוט לשמור את עמוד השדרה במצב ניטרלי. כן, לקחת נשימה עמוקה. ובשאיפה אנחנו נעגל את הגב, נכניס את הבטן פנימה, נוציא את האוויר. ובשאיפה נפתח את החזה, זרועות לאחור. ושוב, אקסל, נסגור את הגוף. נסגור את הגב, גב עגול. שאיפה פנימה, נפתח את החזה, נסו לקחת את הזרועות לאחור, למצוא קצת, בקבנד פה. ושוב, נוציא את האוויר, נעגל את הגב, זרועות ישרות. עוד שאיפה אחת, נפתח את החזה, זרועות לאחור. ואקסל, גב עגול. חזרה אל המרכז, ומכאן נניח את הידיים לצידי הגוף, יד שמאל נשארת על המזרון, יד ימין מתארכת אל המתיחה. 3, 2, ו1, נחזור חזרה אל המרכז, יד ימין נשארת על המזרון, יד שמאל מתארכת לאחור. 3, 2, ו1, נחזור חזרה, נסובב את הכתפיים לאחור, רגישות החזה נפתח, ומכאן לאט לאט נפתח את הברכיים על רוחב המזרון, ונרשה לידיים לבוא קדימה, נשחרר את הראש, ונמתח את הזרועות, נוציא את כל האוויר, קחו נשימה עמוקה פנימה דרך האף, ותוציאו את האוויר החוצה דרך הפה עם קול, כן, כמה שאפשר. ושוב, שאיפה אל האף, ונשיפה אל הפה. ושאיפה אל האף, נשיפה אל הפה. וכשתהיו מוכנים, נחזור חזרה לנוחת השש. קחו נשימה עמוקה, חזה נפתח, מבט למעלה. אקסל, שאיפה, גב עגול. ואינהל, נפתח את החזה. אקסל, גב עגול. ננעץ את אצבעות הרגליים במזרון, כשתהיו מוכנים נשלח את הגוף לאחור, אל downward facing dog, הראשון שלנו להיום, קחו את הזמן, להתחיל לכפוף ברך אחת, ליישר את הברך הנגדית, פשוט לשים לב לתחושות שלכם בגוף, למה שעובר לכם בגוף, קחו את הזמן כאן, לנוע בכל דרך שעוזרת לכם להשתחרר ולהירגע. וכשתהיו
כשתהיו מוכנים, עקבים עולים, נכפוף ברכיים, קחו את המבט קדימה, וניקח כמה צעדים לכיוון תחילת המזרון. זה יהיה זמן טוב להוריד את הגרביים, אם אתם לובשים גרביים. מה שאם אתם רוצים להישאר עם הגרביים, תישארו עם הגרביים. אבל תמיד אני ממליצה לעשות יוגה בלי גרביים, כדי שתוכלו לראות את האצבעות שלכם, שתוכלו לראות מה קורה איתם. אז עשו לפרוס את כפות הידיים ואת כפות הרגליים רחב, ולהרגיש את כל עשרת האצבעות של כפות הרגליים מתחברות אל המזרון. תשמור כיפוף קל לברכיים, ננתק את כפות הידיים, ובשאיפה עמוקה גב עגול, לאט לאט נעלה כלפי מעלה. קחו נשימה פנימה, ידיים עולות מעבר לראש, שאיפה. ואקסל, נשיפה, נחזיר את הזרועות חזרה למזרון. לצידי הגוף, לא למזרון. ואנחנו נתחיל עם ברכות שמש, אוקיי? ידיים אל המזרון, ידיים, עוד פעם אמרתי למזרון, ידיים אל הלב, ושאיפה, ידיים עולות, מבט כלפי מעלה, אקסל אוטנאסן. אינהל, שאיפה, מבט קדימה, גב ישר, אקסל, צעד אחד לאחור עם רגל ימין, מבט קדימה, גב ישר, צעד לאחור, רגל שמאל, פלנק פוז, נסו לא לשקוע כלפי מטה, 3, 2, ו1, אקסל ברכיים, חזה וסנטר כלפי מטה, נשלח את הרגליים לאחור, שאיפה אינהל אל הקוברה הנמוך, ואקסל נשחרר. קחו נשימה עמוקה, נכפוף את הברכיים, נשלח את הגוף לאחור. ואינהל, נחזור חזרה אל 6. אז קחו את זה בקצב שלכם, אם אתם מרגישים שאתם צריכים להאיץ את הקצב בכל שלב, תרגישו חופשי לעשות את זה. כשתהיו מוכנים, נישר את הברכיים חזרה אל פלנק, אקסל, דאונוורד פייסינג דוג. רגל ימין עולה, מתנתקת ונשלחת לאחור. רצו לשמור את האגן מאוזן, לא לפתוח את האגן עדיין, לא לפתוח את הערך. 3, 2, 1, שאיפה, עקב שמאל עולה, ברך ימין לכיוון האף, נעגל את הגב כאן. 3, 2, 1, מבט קדימה וצעד בין כפות הידיים. קחו שאיפה, ניישר את הגב, ברך שמאל יורדת. ידיים מתנתקות כלפי מעלה, ועולות אל התקרה. 3, 2, ואקסל 1, נקשח את הידיים לצדדים, הפעם נשלב את הידיים מאחורי הגב, אפשר לתפוס את האמות ההפוכות, ולפתוח את החזה. 3, 2, נשאר כאן ונראה אם אנחנו יכולים לנתק את ברך שמאל מהמזרון, לדחוף את המשקל קדימה אל כף הרגל הימנית, נפתח את הידיים לצדדים ונרפא אותם חזרה כלפי מטה. ברך שמאל יורדת ויד ימין עולה. אל הפיתול הראשון שלנו ליום, קחו את זה בעדינות. 3 נשימות. 1, 2, 3, ואקסל, אנחנו ניישר את הברך השמאלית, נוריד את יד ימין חזרה אל המזרון, ניקח צעד אחד לאחור עם רגל ימין, אל פלנק פוז, שאיפה, אקסל, צ'טורנגה או ברכיים, חזה סנטר או חזה ומצח אל המזרון. מה שכן, עשו להשתמש בידיים, כן? מה שחשוב שלא יקרה, זה זה. אוקיי? אנחנו רוצים שהחלקים העליוניים של הגוף יגיעו למזרון קודם. כן? אז או חזה, או מצח, או סנטר. תבחרו. רגליים לא מתנתקות מהמזרון בשום שלב, ניישר את הרגליים. שאיפה, אינהל, קוברה, אפשר להישאר עם הקוברה הנמוך. ואם אתם מרגישים שהגב שלכם קצת יותר מוכן, אולי נסו ליישר את הגב. קחו נשימה עמוקה. אקסל, שאיפה, נשחרר. אינהל, ננעץ את אצבעות הרגליים במזרון, ונראה אם אנחנו יכולים לדחוף את כל הגוף חזרה אל פלנק. אקסל, דאונוורד דוג. רגל שמאל עולה, מתנתקת לאחור. שאיפה פנימה. לא לפתוח את הערך. 3, 2, ו1, נכפוף את ברך שמאל לכיוון האף,
נכווץ, 3, 2, 1, וצעד קדימה של רגל שמאל, בין כפות הידיים, ברך ימין יורדת, וידיים עולות כלפי מעלה לכיוון התקרה. 3 נשימות, 1, 2, 3, נשלח את הידיים לצדדים, ונראה אם אנחנו יכולים לחוז את הזרועות ההפוכות מאחורי הגב. עשו לפתוח את החזה כאן, לשלוח את המבט לתקרה. 3, 2, אקסל, 1, נפתח את הידיים לצדדים, ונרפא אותם כלפי מטה, יד שמאל עולה אל הפיתול. 3 נשימות, 1, 2, 3, וניישר את רגל שמאל כשתהיו מוכנים, יד שמאל יורדת חזרה אל המזרון, ורגל ימין לוקחת צעד אחד קדימה כדי לפגוש את רגל שמאל. שאיפה, ברכיים כפופות, גב ישר, ידיים יכולות לבוא אל השוקיים, כאן ארדה ותנאסנה. אקסל, נשיפה ותנאסנה, תרפו את הזרועות, נסו ליישר את הברכיים קצת יותר, להרפות את הראש והצוואר. וגב נשאר עגול, רגליים משתרשות, ונשימות עמוקות כאן, לאט לאט. נעבור חזרה לעמידה, נשלח את הזרועות כלפי מעלה. אינהל, אקסל, ידיים לצידי הגוף, אוטנאסנה. אינהל, מבט קדימה. צעד קטן לאחור עם כפות הרגליים, משקל עובר אל כפות הידיים, עקבים עולים. אתם יכולים לקחת צעד אחר צעד כמו שעשינו קודם. אם אתם מרגישים קצת יותר חזקים היום, אולי ניתור קטן לאחור. אקסל, צ'טורנגה, ברכיים יכולות לרדת בכל שלב או לא. אינהל, קומו. וגם אם אתם מרגישים קצת יותר חזקים היום, אולי אפר דוג, כשגב כפות הרגליים עולה מהמזרון. אקסל, תמצאו את הדרך חזרה אל דאונוורד פייסינג דוג. רגל ימין עולה כלפי מעלה. הפעם ניתן לערך להיפתח אל הצד. כן, תנו לאגן להיפתח, נסובב את הקרסול. ואקסל, נסגור את האגן. ברך פנימה לכיוון האף, צעד קדימה בין כפות הידיים, ברך ימין יורדת. ידיים עולות. קחו את הזרועות לאחור, נשלב את הידיים מאחורי הגב, נרפא את גב כפות הרגליים וניתן לאגן לבוא קדימה. כן, נסו להרגיש שיש משקולת בכפות הידיים שלכם, והיא עוזרת לכם לשלוח את הידיים לאחור, לדחוף את כף הרגל הימנית אל המזרון, ולהרים את הלב, להרים את החזה, אולי לשלוח את הראש לאחור. וכשתהיו מוכנים, נחזור חזרה, נפתח את הזרועות לצדדים, ניישר את רגל ימין, ונרפא את הידיים כלפי מטה. קחו עוד שאיפה כאן, ננסה ליצור מקום אל עמוד השדרה, ובנשיפה נרפא את הראש כלפי מטה. נרוקן את הגוף מהאוויר, נכפוף את רגל ימין. ידיים לצידי הגוף, רגל שמאל נשארה, צעד אחד לאחור עם רגל ימין, שאיפה פנימה, אקסל, נשיפה חוצה, צ'טורנגה. אינהל, upper facing dog או קוברה. אקסל, downward facing dog. רגל שמאל מתנתקת לאחור, שאיפה עמוקה פנימה. אקסל, נשיפה, נפתח את הירך אל הצד. ולאט לאט נחזיר את הרגל חזרה, ברך באה פנימה לכיוון האף, צעד קדימה בין כפות הידיים, ברך ימין יורדת, ידיים עולות. קחו את הזרועות לאחור, נשלב את האצבעות יחד, קחו נשימה עמוקה, תרפו את גב כף הרגל הימנית, ובנשיפה תוציאו את האוויר, תנו לירך לשקוע, תנו לזרועות לשקוע מאחוריכם, ותרגישו שהלב שלכם קל, הלב צף כלפי מעלה. וכדי לחזור אנחנו דוחפים חזק את כף הרגל השמאלית אל המזרון, ננתק את הזרועות, נשלח את הזרועות קדימה
ונעגל את הגב. נכפוף את ברך שמאל. נישר את רגל ימין. וצעד אחד לאחור, פלנק פוז, שאיפה פנימה. אקסל נשיפה, נוציא את האוויר אל צ'טואגה. אינהל נשימה פנימה, upper facing dog or cobra. אקסל, downward facing dog. חמש נשימות עמוקות כאן. אחת. שתיים. שלוש. ארבע. חמש, עקבים עולים. נכפוף ברכיים, מבט קדימה, קפיצה קלה, ליטור קטן קדימה, עוד צעד אחר צעד. אינהל, גב ישר, ארדה אוטנאסנה. אקסל, אוטנאסנה, גב עגול. שאיפה. נעלה לעמידה, ידיים לצידי הגוף. אקסל, סמסטיטי. אוקיי, עוד סיבוב. שאיפה, ידיים עולות. אקסל, אוטנאסנה. אינהל, מבט קדימה. אקסל, קפיצה או הליכה לאחור. צ'טורנגה. אינהל, upper facing. אקסל, down facing. רגל ימין עולה גבוה כלפי מעלה, נכפוף את הברך, נפתח את האגן עוד יותר אל הצד. נסו להרים את המבט מעל כתף השמאלית ואולי תוכלו לראות את כף הרגל הימנית. קחו נשימה עמוקה ואקסל שאיפה, נחזיר את הברך חזרה פנימה לכיוון האף, צעד קדימה בין כפות הידיים. נישר את הגב, נשאר כאן. ומפה כף יד, רגל שמאל דוחף, כף יד שמאל דוחפת אל המזרון, יד ימין עולה אל הפיתול. ואקסל, נשחרר את היד. קחו צעד אחד לאחור. צ'טורנגה. אינהל, upper facing. אקסל, דאון פייסינג. רגל שמאל עולה כלפי מעלה, נשימה עמוקה. נכפוף את הברך, נפתח את הירך אל הצד, קחו את המבט מעל הכתף הימנית ואולי תראו את כף הרגל. ולאט לאט נחזיר את כף הרגל. קחו את הברך פנימה, צעד אחד בין כפות הידיים, נשימה עמוקה, יד שמאל עולה. ואקסל, נחזיר את הזרוע חזרה אל המזרון וניקח צעד אחד לאחור. צ'טורנגה. אינהל, upper facing. אקסל, downward facing dog. אחת. שתיים. שלוש. ארבע, עקבים עולים. נכפוף ברכיים, מבט קדימה, קפיצה לתחילת המזרון. או הליכה. אינהל, גב ישר, halfway look up. אקסל, אוטנאסנה, fold forward. אינהל, שאיפה, נעלה לעמידה. אקסל, חזרה למרכז. אוקיי, אנחנו נמשיך עם עוד ברכות שמש, תתחיל ככה לזרוק תבלינים. אז שוב, קחו את זה כמובן בקצב שלכם. ידיים יחד, נשימה עמוקה, לפתח את הזרועות. מבט לאחור. אקסל, אוטנאסנה. אינהל, שאיפה, מבט קדימה. אקסל, קפיצה או הליכה לאחור. צ'טורנגה. אינהל, upper facing dog. אקסל, downward facing dog. רגל ימין עולה. נכפוף את הברך לכיוון האף, נשלב את רגל ימין על רגל שמאל צפוף, נסובב את הכף שמאל אל המזרון,
יד שמאל נפתחת, נשימה עמוקה פנימה. סנטר אל החזה, 3, 2, ואקסל, נחזיר את כף היד השמאלית אל המזרון, נסובב את המבט קדימה, וניקח צעד אחד בין כפות הידיים. קחו את המבט קדימה, נתן לאגן לשקוע, ברך לא יורדת אל המזרון הפעם, ידיים מתנתקות ונשימה עמוקה, אינהל אל היי לנג' קרסנט פוז. 3, 2, ואקסל, נוריד את הכאב שמאל אל המזרון, ידיים משתלבות מאחורי הגב. קחו נשימה עמוקה, חזה נפתח, אקסל שאיפה, נדחוף את האגן לאחור, תנו לחזה לרדת קדימה, נסו להביא את הכתף הימנית אל הברך הימנית, ולהרים את הזרועות גבוה כמה שמתאפשר, להרפות את הראש, להרפות את הצוואר. 3, 2, ורגליים חזקות דוחפות את המזרון, 1, אינהל, נרים את העקב השמאלי, נסתובב חזרה, וידיים עולות, אקסל, מכאן ידיים אל המזרון, צעד אחד לאחור, לא, אנחנו לוקחים את הרגל חצי דרך, משלבים אותה שוב על הערך השמאלי, עקב אל המזרון, אינהל, נפתח את החזה. אקסל, נוריד את יד שמאל חזרה אל המזרון, נסתובב לצד ימין, נפתח את יד ימין כלפי מעלה, נפתח את רגל ימין. קחו נשימה עמוקה, ואולי רגל ימין תרד מאחורי רגל שמאל, נסו לראות כמה אתם יכולים לפתוח את החזה, לסובב אותו לכיוון התקרה. ואקסל, מכאן נרים את רגל ימין גבוה, נסתובב חזרה, רגל ימין עולה גבוה. כתפיים קדימה, אקסל, צ'טורנגה, אינהל, אפר פייסינג, אקסל, דאון פייסינג דוג. רגל שמאל עולה כלפי מעלה. נכפוף את הברך, ונשלב את הרגל השמאלית על רגל ימין. עקב ימין יורד, יד ימין נפתחת. 3, 2, ואקסל אחת, נחזיר את היד הימנית חזרה אל המזרון, נסתובב אל המרכז וניקח צעד עם רגל שמאל בין הזרועות, תנו לאגן לשקוע, רגליים משתרשות, ידיים מתנתקות כלפי מעלה. קרסנט, קחו נשימה עמוקה פה, אקסל, ידיים מאחור, נשלב את הזרועות, עקב ימין יורד, warrior one. שוב נפתח את החזה, תרגישו את העקב הימני משתרש, ואקסל בשאיפה, אגן לאחור, חזה בא קדימה. זרועות עולות, כתף שמאל על ברך שמאל. תרפו את הראש, תרפו את הצוואר. ונשימה הבאה, כשתהיו מוכנים, נעלה חזרה, רגליים חזקות, סופר חזקות פה, נסובב את עקב ימין, שוב כלפי מעלה, ידיים עולות. נשימה עמוקה, אקסל, שאיפה, ידיים ירדות. קחו את רגל שמאל חצי דרך פנימה, נשלב אותה על רגל ימין, נסובב את עקב ימין אל המזרון, יד ימין נפתחת שוב. שאיפה עמוקה, אקסל, נחזיר את יד ימין, נסתובב אל כף יד ימין, נסובב את גב כף רגל ימין, נפתח את יד שמאל. אוקיי, ומכאן אולי צעד אחד לאחור עם רגל שמאל, נפתח את החזה לכיוון התקרה. נשימה עמוקה פה, ואקסל, שאיפה, רגל שמאל, בועטת גבוה, יד שמאל חוזרת אל המזרון, צ'טורנגה. אינהל, upper facing dog, קוברה. אקסל, downward facing dog. 5 נשימות כאן, אם אתם מרגישים עייפים, אפשר לקחת את החמש נשימות האלה בצ'יילד פוז, מה שמרגיש לכם נכון. 1, 2, 3, 4, 5, שאיפה, עקבים עולים, נכפוף פרקיים, מבט קדימה, קפיצה או הליכה אל תחילת המזרון. אינהל, halfway, חצי דרך, מבט קדימה. אקסל, אוטנאסן.
אינהל, נכפוף ברכיים, ונעלה למידה. ידיים עולות, אקסל אחור. ולמרכז הלב, סמסטיטי. קחו רגע אחד, לסובב את המפרקים אל צד אחד. מפרקים של כפות הידיים, כן? בצד שני. שחרר קצת מהלחץ, מהמתח. וכשתהיו מוכנים, ניקח נשימה עמוקה, ונפתח את הזרועות לאחור. אקסל אוטנאסנה. אינהל, halfway, חצי דרך, מבט קדימה. אקסל, צעד אחר צעד לאחור, עוד דילוג. דילוג אמרתי, כן? ניתור. אקסל, צ'טורנגה. אינהל, upper facing dog, קוברה. אקסל, down facing dog. רגל ימין עולה. קחו נשימה עמוקה, והפעם אנחנו נפתח את רגל ימין הצידה, ונניח אותה אל כף, אל צד כף יד ימין. ברך שמאל יורדת. ליזרד, לטאה. קחו רגע אחד כאן לפתוח את הירך הימני. שימו לב שהברך הימנית לא יותר מדי לחוצה כאן. אתם יכולים ללכת עם הרגל קדימה, שימו לב שיש לכם 90 מעלות. 3, 2. ולאט לאט ניתן לברך השמאלית לרדת. נוריד את האמה השמאלית אל המזרון, נפתח את יד ימין כלפי מעלה. ואולי נכפוף את ברך שמאל, ונוכל לתפוס אותה עם כף היד. קחו את הזמן ליהנות מהמתיחה הזו פה. ומהסיבוב, מהפיתול. קחו עוד שאיפה פנימה, ונשיפה, נוציא את האוויר, נשחרר. יד ימין יורדת אל המזרון, ניישר את שתי הזרועות, נערים את ברך שמאל. נסובב את רגל ימין פנימה, נסתובב אל אמצע המזרון, ומכאן עקב ימין עולה, ניישר את רגל שמאל, סקנדסנה. גב ישר, אפשר לשמור את הידיים על המזרון, אפשר לקחת את הידיים אל הלב. קחו נשימה עמוקה, ידיים יכולות לרדת, או להישאר אל אמצע הלב, ומכאן צד שני. עקב שמאל עולה, ניישר את רגל ימין, גב ישר, סקנדסנה. קחו נשימה עמוקה, ואקסל שאיפה, ידיים יורדות אל המזרון, אנחנו נסתובב אל צד שמאל, אל ליזרד פוז, אל הצד השני. קחו רגע אחד כאן, אולי לנוע קצת קדימה ואחורה, ולבסוף נוריד את ברך ימין אל המזרון, נוריד את האמה הימנית אל המזרון, נפתח את היד שמאל. נכפוף את הברך הימנית ונשלח את יד שמאל לנצור את כף הרגל. אל תאמצו שום דבר. זה צריך לקרות טבעי מתוך עצמו. אם זה עדיין לא שם, זה בסדר. אוקיי? הכי חשוב ביוגה זה ליהנות, כן? Don't take it too hard. צריך למצוא את הפיתול. ואקסל, נשחרר. ניישר את שתי הזרועות. קחו נשימה עמוקה, והפעם אנחנו ניישר את רגל ימין, ונתחיל לצעוד עם רגל שמאל הצידה, אל פלנק פוז. שאיפה, אקסל נשיפה, צ'טורנגה. אינהל, upper facing. אקסל, down facing dog. רגל שמאל עולה כשתהיו מוכנים. נפתח את הרגל אל הצד, ונניח אותה אל צד כף הרגל השמאלית, כף היד השמאלית. כן? ומכאן עקב שמאל יורד אל המזרון, עקב ימין יורד אל המזרון, נשלח את יד ימין לאחור, אינהל אל וורייר, טו, ידיים לצדדים, אקס, ריברס.
קחו נשימה עמוקה, נשקע כאן עם האגן. וניישר את הרגל השמאלית, נשלח את יד שמאל קדימה, אקסל טריינגל פוז. נכפוף את הברך השמאלית, וכשנהיה מוכנים נעלה חזרה. ניישר את רגל שמאל, נסובב את כף רגל שמאל פנימה, כף רגל ימין יוצאת, כלפי חוץ, ואקסל, ויה בדרה אסנה 2, 3, 2, יד שמאל לאחור, יד ימין מתארכת. נאשר את רגל ימין, נשלח את יד ימין קדימה, שאיפה עמוקה, אקסל, טריינגל פוז, בצד ימין. קחו עוד נשימה עמוקה, נכפוף את הברך, נוציא את האוויר. בשאיפה פנימה, נחזור חזרה על Warrior 2, ובסיבוב נחזיר את הזרועות חזרה על המזרון. ונלך עם רגל ימין פנימה, יד ימין פנימה, רגל ימין החוצה אל הצד, וצד אחד לאחור, Plank Pose, Exhale, Chaturanga. Inhale, Upper Facing Dog. Exhale, Downward Facing Dog. 5 נשימות. 1. 2. 3. 4. 5. עקבים עולים. נכפוף ברכיים, מבט קדימה, קפיצה הליכה אל תחילת המזרון. שאיפה גב ישר. נשיפה גב עגול, אוטנאסנה. אינהל, נשימה עמוקה. לעמידה ואקסל ידיים לצידי הגוף. אוקיי. ניקח צעד אחד לאחור עם רגל ימין. שימו לב שהרגליים לא יותר מדי רחבות אחת מהשנייה, ואני רוצה שהעקב השמאלי יהיה עם קו ישר, ישר אל הקשת של רגל שמאל. אוקיי? Pyramid pose. אגן מופנה קדימה, נשלח את הידיים מאחורי הגב, וננסה לראות אם אנחנו יכולים לעשות שתי וריאציות, כן? וריאציה ראשונה, אני יכולה לתפוס את מרפקים הפוכים, מה שעשינו קודם. אוקיי, אם זה עובד לכם, מעולה, אם זה אפילו יותר מדי לא עובד, אפשר לתפוס גם את שרשי כף היד. אם אתם רוצים קצת יותר תחושה עמוקה, כפות הידיים יחד, אנחנו הופכים אותם, ולאט לאט מנסים לסלול את הדרך שלנו, עם עמוד השדרה, אל אזור השכמות. אוקיי? אל תהיו מתוסכלים אם קשה לכם עם זה, גם אצלי זה אזור יחסית תפוס. בהשוואה לאנשים אחרים, אז אל תשבו את עצמכם לשום דבר, רק למה שהגוף שלכם אומר לכם שבא לו לעשות. ומכאן, ירך שמאל נע לאחור, ירך ימין באקדימה, קחו נשימה עמוקה, נפתח את החזה. אקסל שאיפה, רגל ימין משתרשת חזק אל המזרון, ברך שמאל טיפונת כפופה, ואקסל, אנחנו נרד כלפי מטה. נסו להרפות ולשחרר את הראש, לשחרר את הצוואר. בנשימה פנימה נרים את הראש חצי דרך קדימה, בשאיפה תרפו את הראש כלפי מטה. ולאט לאט תרגישו איך המשקל מתחיל לעבור אל כף הרגל השמאלית, ננתק את רגל ימין ולאט לאט נראה אם אנחנו יכולים להרים את רגל ימין כלפי מעלה. כן, רגל שמאל דוחפת חזק אל המזרון, נסו להרים את החזה, להרים את הרגל, להרים את המבט, לשלוח את הכתפיים עוד קצת לאחור. 3, נשימות כאן. 2. ו-1, נכפוף את ברך שמאל, ניקח צעד אחד הגדול לאחור ונסתובב. ידיים עדיין מאחורי הגב, אם הידיים שלכם מתחילות להירדם, אתם מרגישים נמלים, אפשר לשחרר ולחזור חזרה לאט לאט, כן? ומכאן אנחנו נסובב את רגל שמאל, ניישר את רגל ימין, נרד שוב אל סקנדסנה.
כן, בכל שלב אפשר להרפות את הידיים. אם כן התאמנתם איתי בתקופה האחרונה, אני מקווה שהסקנדסה שלכם כבר יותר טובה. קחו נשימה עמוקה, וצד שני. גב ישר, גב ישר, ראש כלפי מעלה. נשימה פנימה. ושאיפה, נסתובב אל צד, אל צד ימין, נשלח את הזרועות לאחור, ונשחרר אותם. קחו את המבט כלפי מטה, ואנחנו נגרור את רגל שמאל, חצי דרך אלינו. נרפא את הזרועות. ניקח את הידיים אל המותניים, ונשימה עמוקה, נעלה אל פירמיד פאוז. שוב. אוקיי. קחו את הידיים קדימה, תנו לעצמכם חיבוק. מבט כלפי מעלה. פתחו את הזרועות, שאיפה, ונשיפה צד שני. בואו ננסה את זה שוב. קחו את הידיים לצידי הגוף, וניקח צעד אחד עם רגל שמאל, קדימה, אל תחילת המזרון. אוקיי. ומכאן, רגל ימין דוחפת את המזרון, ניקח צעד אחד לאחור עם רגל שמאל. אותו דבר, שימו לב שהעקב הימני מיישר קו עם אמצע הקשת של רגל שמאל. אוקיי? שוב, תבחרו את הווריאציה העדיפה עליכם בידיים. אפשר לתפוס את המרפקים ההפוכים. שוב, או שאפשר לעשות את אותו נמסטה מאחורי הגב. אולי הפעם מרגיש לכם קצת יותר פתוח מהפעם הראשונה, ואולי לא. גם אצלי זה לא ממש המקרה, אבל אנחנו עושים מה שאנחנו יכולים. אוקיי. נסו להרים את החזה ולפתוח את החזה, ליצור כמה שיותר מקום מאחורה, כן? להרגיש, להרגיש מין, כמו מין תעלה כזאת או מנהרה בדרך מאחורי הגב שלכם, מובילה אל הלב, כן? אל החלק האחורי של הלב. To the back door. אוקיי, ומכאן, עמידה לא יותר מדי רחבה, קחו נשימה עמוקה, רגל ימין, ירך ימין נע לאחור, ירך שמאל נע קדימה, אקסל שאיפה, חזה יורד כלפי מטה. נסו להוציא את האוויר, לרוקן את הגוף ולשחרר מהשליטה כאן, כן? נרגיש רק את הרגליים משתרשות ולתת לפלג הגוף העליון להשתחרר. הברך הימנית יכולה להיות כפופה, כן? אפילו מומלץ, אם אתם רואים אצלי, היא ממש כפופה. אז אני לא מתעקשת לנעול אותה, אני אפילו רוצה קצת לקפוף אותה, כדי שאני אוכל להרגיש את המתיחה כאן בגב. ונשימה עמוקה פנימה, לאט לאט נתחיל להעביר את המשקל על כף רגל ימין, לנתק את רגל שמאל מהמזרון. כן, תרגישו את כף רגל ימין דוחפת חזק, נסו להרים את החזה, להרים את הרגל האחורית, לשמור את הידיים מאחור, כן, כן, זה הצד הקשה שלי, אז כן. Take it easy on me. כן, אז אתם רואים, אפשר תמיד לקחת הפסקות. לדעת את האנטומיה של הגוף שלכם, זה הצד הראשון ביוגה. קחו נשימה עמוקה. 3, 2, 1, וצד אחד לאחור עם רגל שמאל. ומכאן אנחנו ניישר את הרגל הימנית אל סקנדסנה. אוקיי? והפעם אנחנו נפתח את הזרועות לצדדים. וקרוס לצד השני. ואינהל, נשימה פנימה. Back into warrior. ידיים עולות. קחו את רגל ימין צד אחד קדימה ותרפו את הזרועות כלפי מטה. ניקח נשימה עמוקה ונחזור חזרה. נחבק את הידיים, נחבק את עצמנו,
כן? פשוט תהפכו את הזרועות לכיוון הנגדי, נפתח את הידיים, אקסל צד שני. ונפתח את הזרועות, ונחזיר אותם חזרה אל המזרון, צעד אחד לאחורה, צ'טורנגה. Inhale, upper facing dog. Exhale, downward facing dog. איך אנחנו עם זמנים? מתקצרים, אוקיי. רגל ימין עולה. נכפוף את הברך הימנית, ונניח את הברך הימנית ליד, מפרק כף יד ימין, נשלח את רגל שמאל לאחור. Pigeon pose. קחו נשימה עמוקה פנימה, נפתח את החזה. אקסל, שאיפה, תרפו את הזרועות, תרפו את הגב, ראש, כתפיים. קחו שלוש נשימות עמוקות. ושאיפה עמוקה, ניישר את המבט קדימה. ניישר את הזרועות. ונשב אל הירך הימני. רגל שמאל תבוא בסיבוב מעבר לרגל ימין. אנחנו ניקח נשימה עמוקה פה, יד שמאל לאחור, יד ימין מעבר לירך הימני, ופיתול לצד שמאל. לאט לאט תנו לכתף השמאלית להסתובב לאחור. עוד נשימה עמוקה ושאיפה לאט לאט תסתובב חזרה, קחו פיתול קטן אל הכיוון הנגדי ונחזור חזרה רגל שמאל לאחור. קחו נשימה עמוקה, נרים את רגל ימין, צעד אחד לאחור, פלנק פוז, אקסל, דאונוורד פייסינג דוג. רגל שמאל עולה, שאיפה פנימה, אקסל, ברך לכיוון האף, צעד אחד בין כפות הידיים, ברך שמאל יד, מפרק שמאל. נשימה עמוקה פה, נפתח את החזה. ואקסל, לאט לאט, תרפו את הזרועות. פיג'ן פוז. תנו לעצמכם רגע אחד של שקט. תתחילו להרגיש את הגוף שלכם משתחרר לקראת סיום התרגול. ניקח עוד נשימה עמוקה פה, ובשאיפה מבט קדימה ניישר את הזרועות. ונחזור חזרה. נשב אל הירך השמאלי, ומכאן רגל ימין תבוא בסיבוב מסביב אל רגל שמאל. נסו להרפות את האגן הימני כלפי מטה, יד ימין לאחור, יד שמאל מתארכת, שאיפה פנימה, גב ישר, ואקסל אל הפיתול. קחו את הזמן. לתת לכתף הימנית להסתובב לאחור. וכשתהיו מוכנים נחזור חזרה. ניקח פיתול קצר אל הכיוון הנגדי. והפעם אנחנו נשאר כאן, נפרק את הרגליים, ממש נפרק את המבנה הזה, נניח את כפות הרגליים קדימה, וכשתהיו מוכנים, ניישר את הזרועות, קחו נשימה עמוקה, ואקסל, שאיפה, לאט לאט, קחו את הזמן למצוא את הדרך לשכב על הגב, קחו את הברכיים אל החזה, תנו לעצמכם חיבוק. תתחילו לנוע קצת מצד אל צד. כן, תרשו לעצמכם להירגע. תנו לעצמכם חיבוק גדול ותרגישו את עמוד השדרה שלכם מתחבר אל המזרון.
קחו נשימה עמוקה פנימה עוד אחת, ובשאיפה תוציאו את כל האוויר דרך הפה. ולאט לאט תיישרו את הרגליים, תיישרו את הידיים לצידי הגוף, ותיתנו לגוף שלכם לגמרי להירגע אל התנוחה הסופית שלנו להיום, שוואסנה. תרגישו חופשי להישאר בשוואסנה או לחזור חזרה לתנוחת ישיבה כשתרגישו מוכנים. קחו את הרגע הזה להכיר תודה לגוף שלכם, להודות לו, להעריך אותו. תודה לכם שהייתם איתי הערב, מאחלת לכם המשך ערב נפלא, נתפגש בקרוב. נמסטה.